לקבל יחד במחיאות כפיים את מוסמכי ובוגרי מחזור תשע"ו של אפקה, המכללה האקדמית להנדסה בתל-אביב. מתכבד לפתוח את טקס הענקת התארים למוסמכים ובוגרים של אפקה, המכללה האקדמית להנדסה בתל אביב. בוגרים ובוגרות יקרים, ראינו אתכם מצליחים בהתמודדות עם האתגרים היומיומיים תוך הפגנת התמדה רבה. מזל טוב לרגל קבלת התואר. קהל נכבד, להענקת תואר עמית כבוד של אפקה, המכללה האקדמית להנדסה בתל אביב, אני מתכבד להזמין אל הבמה את נשיאת האקדמיה הישראלית למדעים לשעבר, פרופסור רות ארנון, ואת מדענית המחשב ויזמת ההייטק, דוקטור קירה רדינסקי. אתם, הבוגרים והמוסמכים, המסיימים היום את לימודיכם, אתם מהווים את הבסיס האיתן להמשך קיומה ושגשוגה של העשייה המדעית והטכנולוגית בארץ. אני מקווה שכולכם תהיו כל הזמן טיפה לא מרוצים כדי לקדם את המדינה שלנו ולו רק צעד אחד קדימה. ולמה רק את המדינה? בואו נשאף יותר. בואו נקדם את כל העולם. ולכם הבוגרים, אני מאחל שתדעו לנצל את הכלים שקיבלתם כאן, הם הטובים ביותר שהאקדמיה יכולה להעמיד לרשות בוגריה. עלו מסלול. מסלול לימודים לתואר בהנדסה הוא באמת לא מסלול שמתאים לכל אחד. זה מסלול קשה ותובעני, ואין ספק שכל אחד מאיתנו יכול להיות גאה שהוא יגיע ליום הזה. אני יודע שכל מחזור עובר את זה, אבל אני באמת חושב שאנחנו עם המחזור הכי טוב. אני מתכבד להסמיך את מוסמכי התואר השני ואת בוגרי התואר הראשון לשנת תשע"ו כבעלי תואר שני וראשון בהנדסה. תגידי לי כמה, לא מצליח.